פערים של אחרים, כי אי אפשר לשמוע כל אחד כל הזמן. היום, הנה, מצרפים את קולו של הבמאי נאור מנינגר. שלום. נגיד שעבדת בקמפיין הליכוד כמה פעמים בשנתיים האחרונות. בבקשה. אז מזל טוב. מפלגה חדשה נולדה בישראל, המפלגה הכלכלית בראשות פרופסור ירון זליכה. 30% מהציבור רוצים שאני אנהל את הכלכלה הישראלית. 30% מהציבור רוצים לראות אותי כשר האוצר הבא של מדינת ישראל. 30% מאזרחי ישראל רוצים לראות אותי מנהל את המלחמה הכלכלית. 30% מהציבור חושבים שאני צריך לנהל את הכלכלה הישראלית. אבל רגע, כדי שפרופסור זליכה יקבל את הקול שלי, הוא חייב קודם להסביר לי באיזו מדיניות כלכלית הוא דוגל. האם המפלגה הכלכלית שלו היא סוציאליסטית או קפיטליסטית? האם היא תומכת בשוק חופשי, ביטול רגולציות והפרטה? או שמא היא בעד רגולציה, בעד תכנון מרכזי של המדינה, ובעד זריקת כסף ציבורי על כל בעיה שאפשר לחשוב עליה? אני הולך בשבוע הקרוב להציג קודם כל את תוכנית העבודה שלי. מה אני הולך לעשות בכלכלה ובחברה? אופה, הנה זה מגיע, בואו נשמע, סוציאליסט או קפיטליסט. אני הולך לפרק את מונופול הגז ולהטיל פיקוח על מחירי הגז. וואו, יצרו הכל. מה שפרופסור זליכה מציע פה זה לקחת חוזים משפטיים שהמדינה חתמה עם חברות פרטיות, לזרוק אותם לפח ולקבוע פיקוח אחיד. למה שלא יציע להלאים אותם וזהו, כמו שברית המועצות הלאימה את כל החקלאות למשל? לא יודע מה איתכם, אבל לי נשמע שזו מדיניות של סוציאליסט שרוף. הדבר השלישי, המיידי שאני אעשה, זה לבטל את כל המכסים ואת כל המכסות על יבוא מזון. ביטול מכסות מוחלט הוא החלום הרטוב של כל קפיטליסט וליברטריאן. הרי אנחנו יודעים שמחירי המזון בארץ גבוהים בגלל המכסות שנועדו להגן על קרטל קטן ומקומבן של חקלאים ואינטרסנטים נוספים. איך זה מסתדר עם פיקוח על מחירי הגז? מה קורה כאן? אני הולך לבטל את חוק עידוד השקעות הון עם כל הטבות המס לטייקונים ולחברות הגדולות ולממן בזה הורדה של המע"מ ל-15%. טוב, אני קצת מבולבל. מצד אחד, הורדת המע"מ זה הכי קפיטליסטי שיש, פחות מיסים, יותר כסף בכיס של כל אחד מאיתנו בסוף החודש. אבל ביטול חוק עידוד השקעות הון, שכשמו כן הוא מעודד חברות שאחרת לא היו משקיעות כאן להשקיע כאן, זה למעשה העלאת מיסים לחברות הכי חשובות בישראל. אלה החברות שמעסיקות אלפי עובדים. עובדים שההכנסה שלהם ממילא ממוסה בכבדות על ידי המדינה. צעד כזה עלול להוביל לפיטורים של אלפי אנשים, ואולי אף ליציאה של חברות מישראל לטובת מדינות אחרות. בקיצור, סוציאליזם מלא מלא. יש לי רפורמה בחינוך אדירה. תקשיבי, מערכת החינוך שלנו קורסת. את הרפורמה שאני אביא ואני אציג, ארגוני המורים יתמכו בה בזרועות פתוחות. מערכת החינוך שלנו זקוקה לרפורמה, אין בכלל ספק. אבל למה לא עשינו רפורמות עד עכשיו? למה מערכת החינוך שלנו בהשפטות? בגלל ארגוני המורים, שלא מאפשרים לפטר מורים ומורות גרועים, ולתגמל מורים ומורות מצוינים. אלה בדיוק אותם ארגוני מורים שזליכה אומר שיתמכו בו. אז אם כך, התוכנית של זליכה לא כוללת כנראה את הגמישות הניהולית שמערכת החינוך שלנו כל כך זקוקה לה. זליכה מציג במצע שלו תפיסות שונות, פיקוח מול הורדת מכסים, הורדת מע"מ מול תמיכה בוועדים החזקים. אז האם ירון זליכה הוא קפיטליסט או סוציאליסט? או שאולי הוא פשוט פופוליסט? אוקיי, יפה. לא התווכחתי עם כמה דעות שבצבצו להם שם, אין בעיה, אבל בעיקר, מה זה חשוב? הציבור ישפוט. תודה. תודה, גיא.